שלום, אחרי שלמדנו בפרק הראשון של ספר ברית שלום, מי הם הנקראים בני נוח, מהי קבלת 7 מצוות, האופן שבו מקבלים את 7 המצוות. עכשיו אנחנו נעסוק במה שנקרא בפרק שני, בעקרונות יסוד. יש כמה עקרונות יסוד לכל ההלכות של בני נוח, וכדי להבין נכון את כל ההלכות הנוגעות לבני נוח, יש לחזור אל עקרונות היסוד. שעל זה הבאתי כאן את הפסוק מספר שמות, וידבר אלוהים את כל הדברים האלה לאמור. מה זה כל הדברים האלה? שבתוך עקרונות היסוד יש הרבה מאוד פרטים ופרטי פרטים שהופכים להיות מצוות רבות. זאת אחת הסיבות שכאשר למשל ליהודי יש שאלה כיצד הוא צריך לנהוג או כיצד להבין את ההלכות שלו, הוא פונה אל הרב. גם אצל בני נוח כדאי שתקום שכבה חברתית של אנשים חכמים שמבינים בפרטי הפרטים של ההלכות ושיהיה אפשר לפנות עליהם כמעין מנהיגים רוחניים של בני נוח. עכשיו רק צריך לברר מהו המקור שממנו אנחנו שואבים את כל הידיעות האלה. המקור הוא דבר הבורא, דבר האלוהים שפנה אל בני האדם וגילה את תורתו אל בני האדם על ידי הנביאים. לכן הקדשתי מספר פסקאות כאן לשאלת הנביא. אדם בא ואומר, שלום, אני נביא. נו, ואז מה? אם אני נביא, אתם צריכים לשמוע את דבריי. אז תוכיח, זה לא דבר פשוט ומובן מאליו. לכן כאן כתבתי, בפסקה א', רצון הבורא מתגלה לבני אדם דרך צינור הנבואה. פסגת ההתגלות הנבואית היא נתינת התורה מן השמיים מאת השם. כלומר, התורה, תורת משה, מהווה את המדרגה הגבוהה ביותר של התגלות הנבואה. אבל היו גם התגלויות קודמות למתן תורה. ולכן אם יבוא אדם היום ויאמר שהוא נביא, אם אדם טוען שהוא נביא ואומר שהוא נשלח על ידי השם להורות מעשים לבני אדם, יש לפנות לחכמי ישראל, כדי לקבוע את מהימנותו ואת מידת המחויבות להישמע לדבריו. כי כל אחד יבוא ויטען שהוא נביא ויצווה על בני אדם, לא תמיד נוכל לקבל. יש שורה של קריטריונים מדויקים כיצד לזהות אם אדם הוא נביא המחייב אותנו או שלא.